on Facebook. אני מפנטזת על זה שאני נשארת לבד בבית ויוצאת למדרגות, פותחים את הדלת. יאג'ו כזה מסתובב איתי כל היום שאני נכנס לבורביל, למה להמשיך בלש כאן פונג'וקים ואז נבלה? אומרי לי, יש לך נבלה, אומרי לי, שכמעט שירות רק הרעיון. You cannot run from this, it will follow you. תגיד, אם אני רוצה לדעת משהו, סתם, אם נגיד, יקרה משהו, ואם כן, אז שיהיה לי סימן עכשיו. Stay with the message. If it's not a ghost, what is it? מה זה כמו פעם בטבע, ומדעת עלים מהרבה צבע? צד עשה לך חיכוי של מגול? יג'ר, יום בלעד, אני משחררת לעזרת לו, אני ברור שאני צוחק.